שלום, כאן מיכאל מסוכות מהדרין, ואני רוצה להדגים לכם איך מרכיבים סוכה לנצח בקלות ובמהירות. הסוכה שאני אדגים עליה כאן בסרטון היא סוכה קטנה, מעין מיני סוכה, אבל הרעיון הוא אותו דבר בדיוק כמו בסוכה הרגילה. נתחיל מהחלקים הדרושים לבניית הסוכה. 8 מוטות רוחב, המשמשות לדפנות הסוכה, 4 עמודי גובה, סט רצועות או חבלים ליצירת לבוד, בד היקפי לסוכה וסכך. כעת, לאחר שיש לנו את כל חלקי הסוכה, נעבור לבניית שלד הסוכה. נתחיל בחלק התחתון של הסוכה. ניקח 2 מוטות רוחב ונציב אותם במקום הרצוי. לאחר מכן, ניקח עמוד גובה אחד ונחבר אותו למוטות הרוחב שהצבנו ברצפה. נחזור על פעולה זו בשאר הפינות. חשוב לציין שבשלב זה מוטות הרוחב מתחברות לעמודי הגובה מלמטה. לאחר שסיימנו להרכיב את החלק התחתון של הסוכה, נחזור על אותן פעולות גם בחלק העליון. נחבר את מוטות הרוחב לעמודי הגובה מלמעלה ונקבל שלד סוכה יציב וחזק. קשירת חוטי הלבוד. נקשור את החוט בלולה הראשונה בעמוד הגובה. נמתח את החוט מסביב לשאר העמודים. ונקשור אותו בעמוד האחרון. לאחר מכן נחזור על אותה הפעולה גם עם החוט השני, השלישי והרביעי. הרכבת הבד ההיקפי. נפרוס את הבד לאורך הדופן הראשונה ונתחיל לקשור מהפינה העליונה. קשירת הבד לברזל נעשית באמצעות הסקוטשים התפורים לבד. יש ללפף את הסקוטש סביב המוט ולמתוח. נחזור על אותה הפעולה בשאר הסקוטשים הנותרים. חשוב מאוד למתוח את הבד בין קשירה לקשירה, בכדי למנוע מהבד לקבל בטן ושיהיה תלוי בצורה יפה. לאחר שסיימנו עם כל הסקוטשים העליונים, נעבור לקשירת הסקוטשים התחתונים. הרכבת הסכך. את הסכך אנו תומכים בעזרת קורות עץ לאורך הסוכה. נפרוס את הקורות במרחקים שווים
ונקשור אותם לשלד הברזל באזיקונים. לאחר מכן נפרוס את הסכך על גבי הקורות ונקשור שוב בכדי שהסכך לא יזוז. זהו, סיימנו. כעת יש לנו סוכה כשרה ומהודרת לחגוג בה את החג. מוזמנים להיכנס לאתר שלנו לקבלת פרטים נוספים. נשמח גם לעמוד לרשותכם בטלפון המופיע כעת על המסך. שיהיה לכולנו חג שמח.